אז בשבוע שעבר נלקח לבית עולמו הרב מרדכי ארנון, שידוע בתור פופיק ארנון, הזמר. וחשבתי להקדיש, דיברנו על זה גם ביום שישי, חשבנו להקדיש פינה לכבודו, את הפינה של דודי פטימר. דודי פטימר הוא חוקר המוזיקה הישראלית, בן אדם שמכיר לעומקה את המוזיקה שלנו ואת האנשים שעשו אותה, ואני חושב שזה זמן טוב מאוד לדבר על פופיק, למרות שבונה, השבוע גם הלך לעולמו הסקסופוניסט פטר ורטהיימר. בכלל, כאילו, זה הולך וזה הולך. מה קורה? מקימים איזה להקה בשמיים או משהו? דודי, מה העניינים? מה קורה, קובי? כן, גם גיא ישי הלכה לנו. יש איזה גיוס כוכבים ומוזיקאים, משהו. כן, כנראה מחפשים הרכב כזה, אתה יודע, להקים רוקבנד כזאת. כן, לא עלינו. כן, באמת זה היה שבוע של הרבה מכות, פופיק ארנון וגליה ישי, השחקנית והזמרת, ופטר ורטהיימר, ונקווה שנעצור פה. בדיוק, אנחנו מקליטים את זה ביום שלישי, אני מקווה שבשלושה ימים הקרובים לא יתבספו עוד שמות. אמן, אמן, אמן. ודיברנו על פופיק קצת בפעם שעברה, ולמעשה פופיק הוא היה הצבר האולטימטיבי בשנות ה-60, מבחינת הבוהמה. גם בחור שעשה את המסלול האמיתי הארוך של אותן שנים, להקת הנחל, שזה היה מי שהיה בלהקה צבאית בשנות ה-60. זה היה לו אין סטארט על החיים. כן, זה כמו לזכות בכוכב הבא, נניח. ובתקופה היא פופיק התחיל לשחק ולבלוט. רגע, רגע, קודם כל, מה זה פופיק? מאיפה בא הפופיק הזה? זה כמו אבי התחול, כאילו, מה פופיק קשור בכלל? כן, זה בגלל שהוא היה נמוך, אז החברים שלו בבית הספר הדביקו לו את ה... באמת? גדול. הזה. כן, כי הוא היה מגיע עד הפופיק. גדול. וואי, בגלל כן, שהוא היה מגיע עד הפופיק, זה יפה. כן, שמע, אם אנחנו חופרים עמוק עמוק, פעם היו מתבלבלים בין פופיק מבחינת הכינוי ללוליק לוי. שיבדל לחיים ארוכים. נכון. ולוליק, הוא קרוי לוליק כי בכלל כשהוא היה ילד והוא היה... ממהר לאוטובוס, אז הנהג היה אומר לא לקפוץ. גדול. אז כן, כל אחד דפק לקרוסם. יש עוד אחד מצחיק, על מישהו שהיה כל כך רזה, דקלון. קראו לו דקלון כי הוא היה כמו מקל. כן, אגב, גם אריק איינשטיין היה עם אילנה רובינה בצמד הגפרורים. למה גפרורים? כי שתיהם רזים ודקים. כן, אז פופיק, האמת זה שם במה מעולה, והוא היה באמת מולטי טלנט אמיתי, גם בדרן, גם קריזמטי בטירוף, וגם הזדמן להיות במקום הנכון, בזמן הנכון. בתקופה של השלישיות, על שנות ה-60, היו הרבה שלישיות, גשר הירקון, החלונות הגבוהים, הגשש החיוור, אז פופיק, חנן גולדבלט ואושיק לוי היו בשלישיית התאומים. זה אדיר. כן, זה היה כאילו הרכב שיוסי בנאי ביים, וזה אמור להיות בערך... גרסה של הגששים, גם האחרונים. קודם כל, זה יציאה אדירה לקרוא לשלישייה, שלישיית התאומים. נכון. יש להקה, יש להקה מה-80s, Thompson Twins, שהם גם היו שלישייה. תאומי תומפסון, מה-80s, אתה, כן, אני יותר במוזיקה האנגלית של אותם ימים, הם היו שלישייה, זה היה מאוד מצחיק לראות Thompson Twins, והם היו שלושה. אז הנה, הקדמנו אותם. כן, אז שלישיית התאומים באמת, היו להם אחלה הרמוניות, גם לעיתים היו להם את כל ששון וכל שמחה, שפופיק ביקש מאריק איינשטיין לכתוב. אריק איינשטיין אז היה כבר סטאר ענק, והתנסה קצת בפזמונאות, וכתב את השיר הזה, כל ששון וכל שמחה, שלימי, הרי שהם שרו את זה, כולם היו חילוניים, גם פופיק. כן. ולימי זה כאילו זה, והיה להם גם את שלגיה, שזה שיר אחד היפים, שיר פרפתי במקור, שנעמי שמר תרגמה. זה לא נורא. בדיוק, שיר יפהפה של ג'יבר, וזה לא נורא, שזה, אתה יודע, קלאסיקה שזכתה להרבה הרבה ביצועים, אפילו של ג'ו אמר. זה לא נורא, זה לא נורא. אז היו להם להיטים מאוד מוכרים. פופיק היה גם שיחק בסרטים, סלח שבתי, שזה סרט אייקוני, שהוא היה שם הבן של סלח, של חיים טופ, אחד הבנים. שיחק באלדורדו, בכל הסרטים שהיו, בקיצור, הבן אדם היה בוהמיאן תל אביבי לכל דבר, וגם כמו שאתה אמרת בשבוע שעבר, הוא היה אדם אהוב. כולם אהבו אותו, ואף אחד לא יכל להגיד משהו רע על הבן אדם הזה.
הרי בבואמה תמיד יש סיפורים לככה וככה, פופיק אף פעם לא היה סיפור של פרשייה כלשהי. כיחסות כאלה למיניהם. כן, לא הייתה רכילות, לא היה משהו כזה. כמובן הוא גם היה חלק מהווייב הזה של אריק איינשטיין ואורי זוהר וחבורת לול, הוא שיחק בלול, איזה קטע עם הצ'רצ'ילים, וזה מוביל אותנו לאלבום שלו, שב-1970 הוא החליט להוציא אלבום, לדעתי זה אלבום מהפכני, אלבום שהוא כולל מוזיקה פסיכודלית, מוזיקת רוק בעיקר, שאז זה לא היה עדיין, זה היה עדיין בחיתולה, היה רק שבלול, ולא היה באמת רוק כבד כזה בתקופה ההיא. הוא הלך אמיץ מאוד באלבום הזה. כן, הוא הלך אמיץ מאוד. היו כמה כאלה שניסו את מזלם בתקופה ההיא, דני בן ישראל, יכול לברכה, היה לו את חנטריש, 3.25, איזה ברר, איזה חנטריש, בואי כפרה ודי כבר עם חשיש, שזה היה אז מהפכני, אז אותו פסון כזה של 60 כאלה. שירים כאלה שאחרינו המבול, אבל אני חושב שמישהו ניתק אותך. מה זה טיט? הוא מדבר עם, מי הוא מדבר עכשיו? עם איזה אומן מפורסם או משהו? טיט. הלו? או, חזרת. סליחה, לא יודע מה קרה פה. אני ממשיך לדבר ואני לא מבין מה... חשבתי שתוך כדי אתה מראיין איזה אומן בקו השני. לא, אני ממשיך לדבר, מדבר על פופיק ועל תקליטים וזה, אני לא מבין. מעניין מי שמע את זה, זה כנראה שודר לממתינה. כן. אז... פעם קודמת זה היה חנטריש ואל תיגע לי בחשיש. נכון. אז בקיצור, פופי גם רצה אלבום מחתרתי, אלבום מחאתי כזה, והוא חבר ליוצרים שהיו באמת בתחילת דרכם, שלמה גרוניך, שאז עבד עם להקות צבאיות בעיקר, לפני שהוא נהיה שלמה גרוניך שכולנו מכירים, והוא יצר לו כמה שירים. הצ'רצ'ילים, שהייתה הלהקה בתקופה ההיא, כתבו לו שירים, מיקי גברלוב כתב לו שיר, דני שושן, וכמובן הלהיט הכי גדול מהאלבום, בלדה בין כוכבים של רוטבליט וחנוך, שלום חנוך, זה שיר שבאמת, אם יש שיר דגל, זה השיר להיות מזוהה איתו, אבל האלבום כלל גם הרבה יציאות יפות, אל נא תלך, שזה שיר מאוד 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 יפה, שגרוניך פרסם אותו אחרי זה, ופופיק היה המבצע הראשון, ולא עושה חשבון, שזה שיר שאני בחרתי שנשמע עוד מעט. יס. כן, זה שיר מגניב, מגניב ברמות, זה שיר עם הסאונד הזה של שבלול כזה. הוא קצת מראה את התקופה, התקופה היא שהיה מין תקופת אחרינו המבול, כאילו, לא עושה חשבון, לא אכפת לי, לא זה, אבל אני לא חושב שהוא לא עשה חשבון בחייו, אני חושב ש... בגדול אני חושב שאנשים שחזרו בתשובה, התשובה הייתה כבר בתוכם, מההתחלה. אני מסכים איתך. הוא היה אגב מהראשונים, אולי הראשון מהבואמה הזאת, הטלוויזית, מהחבורה הזאת שחזר בתשובה, ולמרות זאת הוא עדיין נשאר פה ושם בתקשורת, עדיין תמיד התראיין, ולא היה מאלה שמתחמקים. לא, הוא גם היה בקשר עם החברים שלו ונשאר איתם בקשר, וזה עוד חזרה בתשובה. עכשיו אנחנו רואים הרבה מהחזרה בתשובה הזאת של אנשים שחוזרים בתשובה ולא מתחפפים מהעולם, הם נשארים בסביבה של עצמם, שזה יפה מאוד. נכון, זה האמת, לדעתי זאת הדרך הנכונה, כי ככה אתה לא יכול להתחמק ממי שאתה, מהאישיות שלך. נכון, אתה, ואתה במקרה, הפכת להיות יותר דתי. כן, לגמרי. יפה, אז אנחנו נשמע את השיר הזה, הוא מאפיין תקופה מסוימת בחייו. כן. תקופה של אחרינו המבול כזה, כן, סוף שנות ה-70. לגמרי. טוב, דודי פטימר, תודה רבה לך, ותודה לכל הפרויקטים שלך, דודיפדיה, וכל הדברים האחרים הנפלאים שאתה עושה. תודה לך, קובי. שבת שלום ומבורכת לך. שבת מבורכת. ועכשיו לפופיק. אוץ'.